يا بام حخامي حاده يا شمع امرك من حين كلخ من بخي وعينيك من دمعه كيس خرب قلتيخ هذا سكر كنسع لي كيف راح يزر كوح على بابنين ابار شمع ما راح لي من تمشيخ لفكوت لما من حين كلخ من بخي ما مكبوتي زر كم عليها بنين تمشيخ لفكوت ري هيا عود بار ואני מזכיר לטוב את הרב מנחם פרוש ועוד יהודי אחד שהיה חתן התנ״ך, היה שר בממשלה, היה חתן התנ״ך אז כשעשו הסכמים מסכמים, עשו את קבר רחל ממנו אצל הגויים, אצל המוסלמים אז אני מצלצל לו, אני אומר לו, אתה חתן התנ״ך, אתה יכול להגיד לי איפה כתוב מנעי קולך מבכי ועניך בדמעה? מה אתה לא יודע זה? כתוב ברמיה פרק כזה וכזה. אמרתי, אתה יכול לקרוא לי את זה? תחיל לקרוא. אמרתי, אתה יודע שרוצים למסור את זה לערבים? היא תמשיך לבכות? היה שר בממשלה, היה חתן התנ״ך. אמר לו, ככה אני אלחם. אז הוא נלחם. היה מנחם פרוש אמר, דיבר איתו, גם כאן אני אלחם. עכשיו ביצלו את קבר רחל, עשו אותו מבוצר כזה. עד שנכנסים לשם צריך להיכנס דלת בדלת עד שנכנסים אבל גם כן טוב, עדיין ברוך השם נשאר בידינו